אני אעבור מהר על המקומות השונים שככה זיהינו לאורך הדרך. זה בהחלט לא כל המקומות. חזית הים בחיפה היא מכלול של מקומות שכל אחד מהם יש לו סוגיות מעניינות בפני עצמה. חיפה אל-עתיקה למשל, שהיא היום איזה שרידי ככה שכונה שניתן אולי לשקם, ואיך, זו שאלה בעצם שאנחנו שואלים את עצמנו, אתכם, איך לשקם ולשלב אותה בחזית הים. אנחנו רואים כאן תמונה, היא כל כך צמודה לגדר הנמל, שאלה מתעוררת. אם נסתכל, נלך יותר מזרחה, אנחנו כרגע מסתכלים לכיוון המושבה הגרמנית, אנחנו רואים כאן את האזור שמשמש היום קצת למחולות, איך לשקם ולשלב את השכונה בחזית הים. נתייחס גם לאל-עתיקה, גם למושבה. ואם נדבר על המושבה עצמה, איך לחבר את שדרות בן גוריון לים. אנחנו רואים כאן מבט, אגב עם אונייה ברקע, וזה כל כך מתבקש, אבל איך לעשות את זה. הנה בצילום יותר מלמעלה, זה כביכול מתחבר, אבל איך באמת להתחבר כשמי שמכיר כאן יש את המשאיות שפורקות וטוענות לדגון. אגב זה מבט שצילמנו מתוך הנמל, ואתם רואים את המנוף באונייה, ורואים פה את הציר של שדרות בן גוריון עד הבהיים, כמה שזה מתבקש הקשר הזה, אבל איך לעשות אותו פיזית זאת שאלה גדולה. וזה כבר מביא אותנו לשאלה של דגון, מה לעשות עם דגון שעומד כאן, וטוב אליך. מה לעשות עם דגון? שאגב, אני רוצה לציין, ואנחנו כקהילת האדריכלים אוהבים את הבניין. אבל יש לבניין הזה איזה יופי מסוים, הוא גם כבר אבן דרך לאדריכלות הישראלית, אז כמה שאני חושב שלהרוס אותו לעניות דעתי, אבל אני אשמח לשמוע מה אתם חושבים. להרוס אותו לא צריך, אבל מה כן לעשות זו שאלה טובה. רחוב העצמאות, תחנת הרכבת, אגב בניין יפהפה לשימור, שער 5, היום הכניסה דרך הגשר למסוף הנוסעים. כל המקום הזה עשוי לשמש גם מין שער כניסה לנמל, אבל איך לעשות את זה? אנחנו הולכים יותר מזרחה, העיר התחתית, איך לחבר אותה עם הים. אנחנו רואים כאן את קמפוס הנמל, המבנים הללו של הבריטים, גם הם לשימור, ומיותר לציין, מסילת הברזל חותכת בינם לבין הנמל. הנה אנחנו רואים את זה כאן יותר מקרוב. מכללת כרמל החדשה וכל ההתפתחות היפה שיש בקמפוס הנמל, אבל איך לחבר אותה אל הנמל נותרת השאלה. אגב, אתם רואים כאן באמת את שני המבנים הללו, מחסן 8 ו-9, שאנחנו חושבים שצריך לשקם אותם, וקצת בדומה לנמל תל אביב, להשאיר אותם כפי שהם ולהפוך אותם למקומות לבילוי ובידור וכך הלאה, שיתאפשר. כאן אגב נמצא בניין המנהלה ההיסטורי, מי שמכיר ליד מסוף הנוסעים, בניין המנהלה ההיסטורי של הנמל, שהוא בניין כזה רווי זיכרונות, מכאן עזבו אחרון החיילים הבריטים, עזבו את ישראל, וזה מקום שלא בשימוש היום, ואפשר להפוך אותו לאיזה מוזיאון קטן או גלריה, או מרכז מבקרים, ואפילו יש נכונות מסוימת מצד הנמל. עם זאת, סליחה? מקום היחידי שיש נכונות. כן, אני רוצה להדגיש שאלה שלא נשאלה. התוכנית הזאת היא כאמור ביוזמת משרד הפנים, בשיתוף הרבה מאוד גורמים. הנמל, כידוע, הודיע בזמנו בכלי התקשורת שהם לא מסכימים לתוכנית הזאת, הנמל עצמו. אבל אני מקווה שתהיה הידברות ושתהיה רוח טובה, ובסך הכל הפרויקט הזה הוא מאוד מאוד חשוב לחיפה. אבל אני מיד מסיים. רחוב העצמאות, שער פלמר, בעבר הכניסה הראשית לנמל, וכאמור היום רחוב משופץ ויפהפה, ואיך לפתוח מחדש את שער פלמר, איך להתחבר
הנה אנחנו רואים היום, אנחנו מגיעים לקצה הרחוב, יש פה מעגל תנועה כזה, אנחנו רואים אונייה ואת גדר הנמל והמסילה, ואי אפשר להיכנס. והשאלה שבעצם עולה וחוזרת בכל מקום שבו נסתכל, זה איך להתגבר על חיץ המסילה. השאלה אולי אף היא לא פחות קשה מבחינתנו כמתכננים, כשאנחנו מסתכלים על כל המכלול הזה, וזה אפילו לא כל הנמל, כן, אבל חלק שנכנסנו בצילום, האם לבנות, ואם כן מה לבנות, כמה לבנות ובאיזה גובה. שאלה גדולה. ובכן, לסיכום, אני אציג עוד פעם את השאלות, ובזה נפתח גם את הדיון, ובאמת נשמח בעיקר לשמוע. כיצד לחבר את העיר והים? זאת שאלה הראשית שלנו. מה הפעילויות בחזית הים? בעיקר בילוי, נופש, מסחר או גם מגורים. האם להקים מבנים חדשים על הרציפים המתפנים, או להשאירם בעיקר בשטח פתוח, ואם כן כמה? האם בנייה נמוכה או גבוהה, והיכן? איך לשקם את חיפה אילתיקה? מה לעשות בחוף השקט? איך להתחבר לבת גלים? איך לקשור את קצה שדרות בן גוריון והנמל? מה לעשות עם המגורת דגון? כיצד להתגבר על חיץ מסילת הברזל? ואיך ליישם את חזית הים העירונית בשלבים? אולי רק מילה אחת על נושא השלבים. כל הפרויקט הזה תלוי כמובן במגמה שקיימת, שהיא הנמל המזרחי שהולך ונבנה, הרציפים החדשים, והקישון, בעיקר הפעילות הנמלית עתידה בשנים הקרובות לעבור לשם. אבל גם זה לא קורה ברגע אחד, ולכן אחת השאלות שמעסיקות אותנו במיוחד היא גם איך ליישם את הפרויקט הזה בשלבים. כמובן מותנה בהסכמות עם הנמל שעתיד לפנות בשלבים, ובהתאם לזה העיר יכולה להיכנס בהדרגה וליישם את התוכנית. נשמח לשמוע את דעתכם. תודה רבה.